שלום, קוראים לי אביחי ואני סטודנט לעיצוב תעשייתי במכון הטכנולוגי חולון. אני הצבתי שרפרח בהשראת האגדה סינדרלה של האחים גרים, כשהרעיון המרכזי היה תמה ודחיסה בכוח, בהשראת התמה לנעל הלוחצת שנעשתה על ידי החיות החוגות של סינדרלה בשביל לזכות בנסיך. הכרית המקורית היא גדולה מדי למסגרת המתכת, ובאמצעות דחיסת כל קצוות הכרית מתקבלת צורת המושב והקשיחות המתאימה לישיבה, כשהכפתור המרכזי בסוף נותן את החיזוק הסופי למושב ואת הצורה הסופית שלו.